יש. שקט כבר, שקט, תפתח קלאץ', אל תתאמץ על הדק. הוא ברצפה, הוא ברצפה. כמה מלמטה הוא דפק? ברצפה, על הרצפה, על הרצפה. נו, תעלה, אני על הרצפה. לאט, לאט, הוא לא רוצה כלום ברצפה. אני על הרצפה. הוא לא יעשה כלום. שוב מהבטן, יא אלוהים. שוב מהבטן, כל הזמן מהבטן. חטפת אותו עוד פעם. החוטף. שטח קלט, שטח. אתה קלט בטוח כמעט בשעה. שבעים עדיין? כן, עדיין כמו קיר, אני תפוס איתו מהבטן. אני לא רוצה לאבד אותו, אני עובד בסבלנות. הוא יבוא לפה, אתה לא יכול להגיע לשם. אל תבוא אליי, שבלנות, זה 70 מטר. סוגר לו. אני לא אביא אותו ככה. לאט לאט, הוא יבוא לאט לאט, הוא יבוא. לא דקת. עוד פעם הוא ירד לי, אני סוגר על הזן שלי. וואי, איזה מינויים. זה גדול. אמרתי, זה דג של 15 קילו. לך לך ימינה, עם הקצה. לא נמשך, תחו! דג יפה. ענק. מהבטן. זה שחורה. תא שחור. אני מוציא בועה, תביא. תראה איך מוציא את הבועה הזאת. זה בועה? בלוק. צלם, צלם אותי, צלם אותי, תן. צלם. הנה, הנה הדג, הדג. לאט, לאט, לאט. הוא לא תפוס טוב, לא תפוס טוב. כן. לא, לא תפוס. שוך לאט למעלה, לאט, עכשיו הוא בא אליי, יאללה. תן לי לזוז, תן לי לזוז. לא, לא, תפוס מצוין, מתי, אל תדאג. תפוס מצוין. תפוס בן זונה, תפוס טוב. אל תגיד לו ככה, אל תקלל אותו. אל תענה. שחרר חוט, שחרר חוט. פתוח החוט. תן לי בבקשה, בוקר טוב. תרים כבר, שלא ייפול! תרים כבר, שלא ייפול! תרים! תרים! בוקר טוב! בוקר טוב! בוקר טוב! רגע, בוא נלך רגע לשם. קח את זה. מתי, מת הסופר. בוא, בוא נמכל, מה אתה משניק את החוט פתוח ככה? לך שם, תשחררו את הדג, אני אלך לנסוע עם הדג הזה, נו. מה אתה אומר, מתי? עבודה יפה, בוקר טוב. תפסת אותו בלסת. אז זה משנה. טוב. יפה, לא? יפה מאוד, מה זה יפה? שווה להביא אותי? עם כל הכאב ראש אתה עושה עוד מעט, כשיש שלושה דגים זה יהיה שווה, אחד לא שווה. תביא אותי לדגים, מה? פעם ראשונה הבאת, נעלתי. היידה, יא בבא.